אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי, אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי. מלמטה הסולם עולה, מתקרב אליי ומנסה, מגיע, לא מגיע, לא מגיע. אלף דוקטורים לא יצליחו לאשפז אותי, אלף דוקטורים לא יצליחו לאשפז אותי. הנה שמה הרופא צועק, מתקרב אליי עם המזרק, מגיע, לא מגיע, לא מגיע. ספרים לא יצליחו לספר אותי, אלף ספרים לא יצליחו לספר אותי. מספריים מקרב לראש, את האוזניים הוא רוצה לחתוך, מגיע, לא מגיע, לא מגיע. חברים, אני רוצה להציג לכם פה את ההרכב. על הבאס אריאל שולמן הגדול, גיטרה מובילה עמית אליה, תופים אלון הלל, אופיר מאיר, גול הישראלי, כבודו ובעצמו פה על הבמה, אורן שחר! כבאים לא יצליחו לכבות אותי, אלף כבאים לא יצליחו לכבות אותי, לכבות, לא יצליחו לכבות אותי, לא יצליחו לכבות אותי, לא יצליחו לכבות אותי. אלף כבאים לא יצליחו לכבות, 2000 כבאים לא יצליחו לכבות, 400,000 פרשים לא יצליחו לכבות, 1,990,000 לא יצליחו לכבות. אלף כבאים
יצליחו לכבות אותי. תודה רבה.